אחד הדברים העיקריים שאנחנו נעבוד עליהם בסדנה הזאת ששיוויתי, זה נושא של ניהול אנרגיה, ובעיקר איזה אנרגיה ניהול הרגשות שלנו. כמו ילד קטן, ילד קטן בהתחלה, הוא לא יודע איך מנהלים את הגוף, הוא לא יודע איך להזיז את הידיים, איך להזיז את הרגליים, הוא לא יודע, הוא לאט לאט לומד איך הנשמה נכנסה לתוך איזה מין מערכת כזאת, כמו איזה אוטו כזה. לאט לאט היא צריכה עכשיו ללמוד איזה כפתור מזיז מה, ואיך מתחילים לשנע את המערכת הזאת קדימה. המערכת הזאת כוללת גם דברים פיזיים, שלאט לאט התינוק לומד שהנה, הכפתור הזה מזיז את היד, והכפתור הזה מזיז את הרגל, ולאט לאט הוא כדי ללמוד ללכת, הוא צריך לדעת לא רק להזיז את השריר הזה ואת השריר הזה, הוא צריך ללמוד איך לשלב בין השרירים האלה ולהפעיל אפילו כמה שרירים ביחד, ושלאט לאט הוא יכול ללכת. ככה גם הוא לומד איך, איזה כפתורים מזיזים רגשות. הרגשות הם גם כן סוג של תנועה של אנרגיה. גם כן הפעלת האנרגיה הרגשית זה גם כן תנועה של אנרגיה. אומרים באנגלית, emotion זה energy and motion, זה גם כן. כל סוג של רגש הוא בעצם איזשהו כוח אנרגטי מסוים שהתינוק, אנחנו, לומדים לאט לאט להפעיל כדי להשיג מה שאנחנו צריכים להשיג. אנחנו בהמשך הדרך נראה, נלווה את התינוק הזה עם, בהתפתחותו, ונראה איזה דברים פועלים על התינוק שבעצם נשארו איתנו תקועים עד היום מבחינת הצרכים הבסיסיים שלו שממשיכים לנהל אותנו כל החיים. וכל רגש הוא סוג של טכניקה, סוג של מניפולציה, סוג של כשהוא ילומד להשתמש בה כדי לקבל את מה שהוא צריך. שבאיזשהו שלב כל צבר כוחות כאלה גם כן נכנס כבר אל הארדיסק מבפנים, שזה התת מודע. כל ההוויה שלנו מופעלת עליה מערכת כוחות, מערכת אנרגטית של תוכנות, ומפעילים אותנו. ומבלי לדעת, כל דבר שאנחנו מתקלים בו מפעיל אצלנו כבר מערכת מוכנה של רגשות שמופעלים מבלי שאנחנו יודעים בכלל, כתוצאה מהזיכרון הקדום של הילד שלמד להפעיל את התוכנות האלה בגיל מוקדם.